מצווה גדולה. להביא תלמידים, צעירים, בוגרי י"ב, ללמוד בישיבות, ישיבה זו או ישיבה אחרת, לימוד לעילוי לרפואת הילד, יהודה יאיר בן יוספה יהודה, יהודית, לרפואתו השלמה. מצווה גדולה לשכנע לצעירים לבוא ללמוד בישיבה. ישיבה זו, ישיבה אחרת, כידוע, אין אדם לומד תורה אלא במקום שליבו חפץ. גם במקום בספר וגם במקום גיאוגרפי ישיבה. שם יש לו ברכה ויש לו הצלחה וכו'. לא חייבים דווקא הישיבה הזאת, אבל חשוב מאוד לשכנע שילמדו בישיבה. זו הכרעה אחת עם השלכות עצומות. יש בספר מכתב מאליהו של הרב אליהו דסלר, מושג בחירה כללית. אני כל היום ניצב בפני בחירות. יצר טוב, יצר רע, כל היום צריך לבחור. בעד הטוב, נגד הרע. אבל לפעמים מזדמנת בחירה אחת שהיא תומנת בחובה עשרות ומאות ואלפי ניצחונות. כגון שאני מחליט להתחתן עם אישה צדיקה ולא עם מרשעת. או אני מחליט שהחבר שלי יהיה אדם צדיק ולא אדם רשע. או אני מחליט ללמוד בישיבה, שזה משנה את כל אופיו של האדם. ומתוך כך גם של האומה. המושג הזה, בחירה כוללת, בחירה כללית, זה לא המצאה של הרב דסלר. הוא אומר את זה מסברה, ישרה, אבל זה בסוף הגמרא מכות. תרי"ג מצוות, בא דוד המלך העמידן על 11. זה לא אומר שרק צריך לקיים 11 מצוות וכל השאר לא. אבל אם תקיים אלה 11, יהיה לך הכל. בא ישעיהו העמידן על 6. בא מיכה העמידן על 3. מה השם דורש ממך? אהבת חסד, עצם אלוקיך, עשות משפט, אהבת חסד. בא חבקוק העמידן על 1. צדיק באמונתו יחיה. והרב קוק העמידן על 2 שם 4, אמונה ואהבה. אמונה שהיא מצוות, אהבה שהיא תורה. אורות התחייה, אורות התחייה, י' ז'. או ישראל ותחייתו, לא, אורות התחייה, י' ז'. שבאומה יהיה אמונה ואהבה, מה שכולל מצוות ולימוד תורה, כי מי שמאמין בשם ודמקה מצוות, ומי שאוהב את השם, הוא לומד תורה. כל האומה תתרפא. זה הפתח לכל הדברים האחרים. יש מלחמת עולם הראשונה, מלחמת תעלות. מבוצרים בתעלות, עשרות אלפי חיילים, נגיד הגרמנים, תעלות הצרפתים, יורים אחד על השני בתותחים וזה וזה,
ונהרגים ונהרגים ונהרגים. יוצאים מן התעלה, רצים אל עבר האויב, האויב מרסס, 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 ומתחפרים, הרוויחו 5 מטר. וככה שנים. צה"ל, מלחמת ששת הימים, נכנסים בתעלה, רצים בתעלה, איפה שהאויב נמצא, ומטהרים את התעלה. רצים, נגמרת, מחסנית. זה מאחורה, שם את היד על הכתף, כדי לדעת שהוא עוקף אותי ואפסיק לראות. עובר ראשון, מחסנית. וככה מתחלפים ומתחלפים ומתחלפים ומתחלפים. התאמנו על זה שעות וימים עד שבסוף היינו עושים את זה בעיניים סגורות בלי לחשוב וזה, וזה פעל כמו שעון. לפעמים היה מעצור בנשק, לא משנה, מחסנית, מתחלפים ומתחלפים. לפעמים בונקר. בונקר, בונקר. אחורה, רצים עם מטען חבלה, שמים בבונקר, מתחרחקים, מפוצצים, פאפ, ממשיכים לרוץ, לרוץ, לרוץ. כמו בגבעת התחמושת. מכירים את השיר. אגב, אתם יודעים מי זה החייל? זה האביו של הרב נחשון. לא, לא מי ששר, לשיר זה לא בעיה. מי שמסופר עליו זה אביו של הרב נחשון. כל השאלה היא מאיפה להיכנס לתעלה. צריך לחשוב היטב, מקום נגיש, וברגע שאנחנו בתעלה, הכל בכיס. הכל, הכל, לא בדיוק, גבעת התחמושת. הרבה היו אבדות, ידוע. זהו. אז בא ישעיהו, אמר, זה התעלה. מפה נכנסים לתעלה. בא מיכה, בא הרב קוק. אהבה ואמונה. לכן צריך. הרבה אנשים בעם ישראל ילמדו תורה. אז צריך לשכנע. כל אחד צריך לשכנע לפחות אחד. שישכנע את החניכים שלו בסניף, או לא חניכים בסניף, לא משנה. שישכנע את השכנים, שישכנע את המשפחה, שישכנע מי שהוא רוצה. לשכנע ולשכנע. בזה הוא מציל נפש אחת מישראל, ובזה הוא מציל את האומה. אפשר להציע לו לבוא לפה, הולך לו פה, מה טוב? לא הולך פה, יש עוד ישיבות. הן לא טובות כמו הישיבה הזאת, שהישיבה הכי טובה ברחוב הגיא. זה הישיבה כמו הזאת, איך אומרים? אין, אין אחרות, אין, אין, אין. כמו הישיבה ברחוב הגיא, אין. אבל שישכנע. נשאר כוחם של שי גמליאל, הוא לא פה, מוסר את הנפש. הראל לוי, הוא פה? תמסורו בשמי. שעמלו הרבה שנים, 5-6 שנים, בעבודת הקודש הזאת, של השבושים פה, עכשיו כוח חדש, אברהם סיידמן, נקווה שיעבוד גם טוב, כמו שהם עבדו. עבדו ועמלו וטרחו, אבל זה עבודתו של כל אחד. ואם בשבוש, צריך לקבל אותו בסבר פנים יפות, לתת לו לאכול, אם יש, לתת לו כיסא, אם אין, לתת לו מזרון, זה ודאי אין, לא משנה. צריך לקבל אותו בסבר פנים יפות, לדבר איתו, לאהוב אותו. מוכרו לו כדי להצילו. וזה הצלה מצילה את האומה. אין, לא לחלום
שהאומה פתאום יהיה נס מן השמיים. אם הקדוש ברוך הוא רוצה, יכול לעשות כל הניסים שהוא רוצה. אבל הוא לא חייב לעשות ניסים. וצריך לחבוט באומה תלמידי חכמים. וכשיהיו הרבה הרבה תלמידי חכמים, האומה תהפך לאומה אחרת. כמה צריך? לא יודע. אולי אחד מתוך 13, כמו שבט לוי. אף על פי שגם היו תלמידי חכמים רבים בשבט יהודה, וגם בשבט יששכר, סוגים שונים של תלמידי חכמים. לא יודע, אולי יותר מאחד על 13. אבל שבט לוי, כולם ישבו ולמדו תורה מהבוקר עד הערב, ולימדו תורה. שבט יהודה היו תלמידי חכמים ענקיים, וגם שבט יששכר יודע בינה לעיתים, ולא יסור שבט מיהודה, אבל לא כל שבט יהודה ולא כל שבט יששכר. אבל שבט לוי כולו. וזה חיוני, הכרחי וכולו שבט לוי. הרמב"ם אומר, לא רק שבט לוי, גם כל מי ש... כן. אם השבוע שואל אם הרחוב מסוכן, צריך לומר לו שהרחוב אינו מסוכן. למה? כי יש 400 מצלמות בעיר העתיקה. יש משמר הגבול, פלוס משטרה, פלוס שבק, פלוס משטרה באזרחי, פלוס מוסתערבים, פלוס חברות שמירה. זה עולה למדינה מיליונים. היא עושה את זה כי חייב להיות פה ברחוב שקט. מסיבות פוליטיות ותיירותיות. ברמדאן עוברים ברחוב 100,000 ערבים, 200,000 ערבים, וכמה יש תקריות? אפס. אפס. אז כוחות הביטחון יודעים לעבוד. גם הערבים לא גונבים פה ברחוב. תופסים אותם. אז הם גונבים במקומות אחרים. חוב. במדרחוב, לא יודע. זה לא מסוכן. לומר שזה 100%, אי אפשר לומר. אבל 100% זה באף מקום. גם רחוב המלך ג'ורג' זה לא 100%. גם הדולפינריום בתל אביב זה לא 100%. אף מקום הוא לא 100%. בארץ ובעולם. גם אמריקה זה לא 100%. או intentional homicide rate. מדד הרצח המכוון. לא תאונת דרכים, מכוון. כמה ל-100,000 תושבים לשנה? אמריקות? 17. שתי אמריקות. אירופה? 3. אפריקה? 6. ממוצע עולמי? 5. מדינת ישראל? 1.3. ואם אני מוריד מזה הטרור, 1.2. רוב הנרצחים זה לא טרור. זה בעל שרוצח את אשתו, ותאונות ומריבות שכנים ומאפיונרים וכו'. צה"ל יודע לעבוד. גם המשטרה וגם הימ"מ וגם היס"מ וכל הדברים האלה. 100% זה לא, באף מקום, בעולם. בארצות הברית כל הזמן הורגים. כי בארצות הברית מותר לקנות נשק חופשי. ילד לא יכול לקנות נשק. אבל אם אני קונה נשק,
מותר לי לתת אותו לילד. זה חוקי. והוא מתאמן עם הנשק. עושה מטווחים. ושם הורגים, הורגים. בבתי ספר. אחד הוא מעוצבן בבית ספר הזה, כי לפני 10 שנים, לא יודע מה, נכנס, רסס, הורג אנשים. כל יום כמעט. ויש מאמצים שם, חקיקה, שאי אפשר להיות, למכור נשק חופשי. וזה לא עובר. כי אמריקאי זה חלק מן האמריקאיות. נשק. אמריקאי ללא נשק, לאו שמי אמריקאי. צריך שיהיה לו נשק. ועוד כמה דברים כדי להיות אמריקאי, שבלי זה הוא לא אמריקאי. ולא מצליחים לחוקק. חברות הנשק מרוויחות מיליארדים. אז הם מפעילים לחץ על אלה שיש להם החלטות ביד. גם זה. מלבד שאמריקאי אוהב להרגיש אם יש לו נשק, הוא בן אדם. הקיצור, הרחוב הזה הוא בטוח, כמו רחוב המלך ג'ורג'. או כמו לא יודע מה. זה לא... אפשר לומר, זה האמת. מה? זה נכון סטטיסטי. יש לנו סטטיסטיקות מדויקות, כמה אנשים נפגעו פה, הסטטיסטיקה יותר נמוכה מהממוצע הארצי. למה? בגלל, כל ה... שחררתי מצלמות ודלתות מפלדה וכל מיני דברים. לכן זה מאוד מוגן פה. והערבים לא מעוניינים. הם עושים טרור, סוגרים להם את החנויות, הם מפסידים פרנסה. אני לא אומר שהם נמנעים מתוך אידיאל אלוקי. אבל בפועל הם מבינים שזה לא משתלם להם. כשיש טרוריסט, הערבים מוסרים אותו למשטרה. לא, לא בגלוי, הם אומרים. מי שיעשה את זה, הם רוצים שקט. כדי שיוכלו להתפרנס. הקיצור, נעזוב את הביטחון. צריך כל אחד לדבר אל ליבם של אנשים שהוא מכיר. כל המצוות צריך לדבר על דיבור, ציצית תפילין, שבת כשרות, אבל הסברנו. זה בחירה חופשית כללית. הוא מצליח בזה, הוא מפלס לעצמו דרכים. הוא הופך לאדם אחר. אדם בא לישיבה ללמוד, אחרי זמן מה, הוא אדם אחר. אחרי שנה. לפעמים אחרי כמה חודשים. הוא אדם אחר. כן. במנות שיוכלו ללמוד במדרשה. זה לא הכרחי. בת לא חייבת ללמוד במדרשה. בת זה מי שרוצה. יש בנות שלא לומדות במדרשה. והן צדיקות ורות שמיים מאוד. בת לא חייבת ללמוד במובן הישיבתי. ולמה בן צריך? כי משהו פה לא תקין. זה הבן, לא יודע מה כזה, מה... עד שמשהו זז אצלו. זה אפשר להתייאש. ובנות, יש להן כוח קיבול. הרבה יותר גדול. מה שנקרא אצל המהר"ל, החומר. לא חומר במובן מטריאליזם. כמובן היכולת של עיצוב האישיות.
כאילו אני אומר, המפקד, קיבלתי מחלקה טובה, זה חומר אנושי נפלא. כלומר, מפתיע מסוגלים. המהר"ל מסביר את זה הרבה במקומות. גם הרב קוק שלו עשה נשאר. היא לא מורה לילדים, מורה לילדות. מה שילדה מבינה בחמש דקות, הבן צריך חמש שעות. נולדת במקום הלא נכון. אבל כדי לנחם, שלא תתאבד, אחר כך יוציא שם רע לישיבה, זה לבנים יש מעלות אחרות, לגברים. לאור זאת, יש התלבטות קשה להיות איש או אישה. אז כיוון שאנחנו לא אמיצים בהחלטות, יש פשרה להתחתן. פשרה, חוסר אומץ להחליט. מתחתנים, אז זה איש ואישה, משהו שלם וכו'. אבל הבנות לא חייבות ללמוד במדרשה, יכולות ללמוד דבר, צריך ללכת לשיעורים. זה כן, צריך ללכת לשיעורים, לקרוא ספרים, שיעורים באינטרנט, לא חייבות. אבל יש בנות, יש להן תשוקה גדולה, והן זקוקות למזון העליון הזה, אבל שידוך, אתה לא חייב לומר, אני רק מתחתן. אם באתי מדרשה, באת לא מדרשה, אני לא מתחתן. אתה יודע, אל תתחתן בכלל ואל תבלבל במוח לבנות, וזה מדרשה, לא מדרשה. זה לא הכרחי. אבל לאנשים, זה הכרח גדול מאוד. זהו, מצווה גדולה לשכנע. חבר מביא חבר. כל אחד יביא אחד. איפה נשים פה? לא כולם יישארו. תביא אחד לביקור, יישארו. חלק מזה. חלק ישיבות אחרות, וכן הלאה. ולא לחשוב מה אני קבצן, אני שנורר, אני... זה לא בשבילך. זה בשביל ריבונו של עולם. בשביל ריבונו של עולם. צריך להיות שלוחים שלו ולשכנע אנשים. אז לא כל דבר אנחנו יודעים לשכנע, ומי אתה, מה אתה. אבל זה לא כל כך קשה לשכנע. אתה נמצא בישיבה, אתה יודע מה זה. אתה יכול להסביר לו מה זה וכולו. יש דברים מאוד קשה לשכנע. קשה לשכנע נוער לבוא לארץ לשנה אחת מחוץ לארץ, זה לא אי אפשר וזה, תקועים שם וזה, נורא ביום. בקושי, לביקור חודש, חינם. איך קוראים לתוכנית הזאת? תגלית. חודש חינם. לא רוצים. ויהיה בנים, ויהיה בנות, ותלבשו מדי צהל, ותצטלמו. לא מצליחים. לא יודע. אבל לשכנע להיות בישיבה אפשר. גם מי שנראה ממש לא מתאים. הרבה תלמידים באו ללמוד בישיבות מאז רבי עקיבא ולא היו מתאימים. ובסוף יצאו גדולי הדור. בסוף, הנה. היה תלמיד במכינה. הוא לא לומד. אלול לא לומד. תשרי לא לומד. חשוון לא לומד. כסלו לא לומד. ארבע חודשים הוא לא לומד. אחרי חנוכה בא ראש הישיבה, ראש המכינה. המכונה הרב ילקרים, אז הוא היה ראש המכינה, אמר לו, אתה לא יכול להישאר, אתה לא לומד. תן לי עוד שבוע אחד ניסיון. אין בעיה, שבוע ניסיון, למד שם, אחר כך למד בישיבה, נעשה את המדרכה. רואים? לך תדע.
לכן אנחנו לא יודעים, גם אם הוא נראה לא שייך בכלל. הרמב״ם אומר, הלכות תלמוד תורה פרק ג' הלכה להם, כהונה רק זרע אהרון, מלכות רק זרע דוד, תורה כל עם ישראל, כתר תורה, כתר תורה הכוונה להיות תלמיד חכם ראה הלכה ב' ג', זה מונח, מי שרוצה יבוא ויקח, זה פתוח לכולם, כהונה לא. שאלה של העיתונאי הידוע, בישיבת עטרת כהנים כולם כהנים, תשובה, ובישיבת הכותל כולם כתלים. כן. מי שיכול, ישיבה גבוהה. הוא לא רוצה ישיבה גבוהה, ישיבת הסדר. לא רוצה ישיבת הסדר, מכינה. יש מכינות למדניות, למדניות. לא למדני, לא למדני. עושים מה שיכולים. כמיטב יכולתם. גם מכינה זה טוב. זה גם הצלה גדולה. מכינה דתית, מכינה דתית. מכינה חילונית, מכינה חילונית. מעורבת. מעורבת דתיים וחילוניים. יותר טוב מכלום. אפילו מכינה מעורבת דתיים וחילוניים. הוא לא רוצה רק דתיים. הרבה נוער זה ככה. שאלה מכינה מעורבת חילוני דתיים. כל מה שאפשר עושים, כמו שאומרים החרדים, להציל מה שאפשר להציל. טוב, עד כאן.